אתם יודעים איך זה עובד. חלק בלתי נפרד מהגיוס לצהל אצל בנים זה הגלח הצהלי. יש כאלה שאצלם זה טראומטי במיוחד. נגיד, במקרה של הדוגמן ברק שמיר, רמת הטלטלים שלו הצעידה אותו על מסלולים בכל העולם כבר. אבל היום הוא נפרד מהטלטלים רגע לפני הגיוס, והחברה שלו, נועה קירל, באה להחזיק לו את היד. כל אחד אתם יודעים, והגימיק שלו. אצל ברק שמיר זה לגמרי הטלטלים. יש כמובן את הצד השני לפאוור קאפל של התיכון, נועה קירל, החברה שלו בשנה האחרונה. והיום היא באה לוודא. היא נשארת, אבל הטלטלים הולכים. הרעמה הזאת הובילה אותו אל המסלולים של שבועות האופנה מסביב לעולם, ויויאן ווסטווד ומסוני, קמפיין לוורסאצ'ה לצד דוגמנית העל ג'י ג'י חדיד, אבל די. אני אוהב אותך, מנשיקה. מונה. סליחה, אני פה. סליחה. זה סימן העיקר שלך, גם המקצועי, ואני מאמין שבטח גם ברמה האישית. לגמרי, לגמרי. אבל אין מה לעשות, עושים שינויים בחיים. יש את צהל עכשיו, זה חשוב. זהו, ואני מקווה שגלח זה יהיה הדבר הבא. זה באמת קצת כמו אצל שמשון ודלילה, הפחד שבלי הטלטלים נשאר עם עוד דוגמן מן השורה. אבל תקדים בר רפאלי מזכיר לכולם כאן שקריירת דוגמנות היא לא באמת תירוץ דוחה גיוס. שמיר מנסה למצוא קרן אור בקצה המספרה. יש הרבה חברות שלא לוקחים אותי בגלל הטלטלים. כחושב שאני נראה יותר ילד. עכשיו אני אגלה לך, אני נראה אולי יותר גבר או whatever. הסוכן שלו ושל נועה הצליח היום להפוך את הרגע הזה לכותרת באתרים, פלוס קמפיין למוצרי שיער, אבל אם תהיתם, נועה לא הייתה עושה את זה בשביל שום הון שבעולם. לא, אני טוב לי עם השיער שלי, אני לא בשביל כסף יוריד את השיער. ממש ברית מילה, כאילו. כל הכבוד לנועה, את הגלח משלים אחד שיודע, ביום ראשון ברק מתגייס, ומי שדאג שהקסם יפוג, יכול להירגע. זה מרגיש בלי הטלטלים? וואה, אין כלום. אין מה שיעור. זהו. בוא נעבור, אני אף על זה. נועה, איזה ברק את מעדיפה, אם הוא בלי הטלטלים? מה זה משנה? תלווין. ברירה כל כך. קודם כל אין לי ברירה, ומתחיל מזה, סתם. ברק נדיר. זה לא משנה. תודה, תודה. מהמם. אני גם ממש אוהב. יאללה, צהר.